שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. פעם כמעט נדרסתי. הייתי ליד קניון הזהב בחניון שם, ופתאום מכונית נסעה בדיוק מולי, ואני עמדתי בכביש בעצם, בחניון שהוא בעצם כביש, שנוסעים שם מכוניות. ומכונית נסעה במהירות. הייתי ליד קניון הזהב בחניון שם. הלל פרודי עשה עליי סרטון שאני כאילו פדופיל. מאז כל הזמן מקללים אותי פדופיל, פדופיל. אני יכול לתבוע אותו על הוצאת דיבה, אבל החלטתי לא לתבוע. במקום תביעה, אני אעשה עליו סרטון פוגעני בכל פעם שמישהו יקרא. היום העליתי ליוטיוב 3 סרטונים. מי שפדופיל בסרטון ומאות ילדים שמקללים חייב להעניק 9. אני פדופיל, פדופיל.